כולם מבינים את הדבר הפשוט ביותר, שכתוצאה מהתפתחות היסטורית יש פה שני עמים. יש פה שני עמים שמגיע לשניהם זכות להגדרה עצמית, לשניהם, כן? אני כבן של העם הערבי הפלסטיני קיבלתי את ההתפתחות ההיסטורית שיש פה עם יהודי, אני קיבלתי את זה, בוודאי, ומגיע ליהודים זכות להגדרה עצמית. ומן הסתם, מן הסתם, יש עם שאני כל כך גאה בו, העם הפלסטיני. 100 שנה של מאבק מול התנועה הציונית, מול הקולוניאליזם, מול הכיבוש, מול ארצות הברית, מול גרמניה, מול צרפת. מה העם האדיר הזה שלא מרים דגל לבן? אני גאה בעם הזה, גאה בו. מגיע לעם הפלסטיני זכות להגדרה עצמית, להקים מדינה משלו. עכשיו נתניהו מסרב לפנייה עולמית. ואיך נתניהו מסיים את דרכו? כך. כל העולם מדבר על הסוגיה הפלסטינית. זה הסוף של נתניהו. כל העולם מדבר על המדינה הפלסטינית. הביטחון של מדינת ישראל. מר ביטחון. ראינו לאן הגעת, מר ביטחון. התרברבת בכלכלה. אנחנו רואים את המצב הכלכלי במדינת ישראל. ועוד ניקש חיתות. עם כל אלה מסיים, הנה הוא, בנימין נתניהו. אתה, נתניהו, מסיים את דרכך כשכל העולם מדבר על מדינת פלסטין. אתה מסיים את דרכך במצב הביטחוני הכי גרוע למדינת ישראל. אתה התרפרפת בכלכלה, תראה את המצב הכלכלי. כל העולם מדבר על מדינת פלסטין. אני גאה בעם הזה שנאבק למען שחרורו. אין דרך חוץ מהכיר בזכויות הלאומיות של שני העמים, מדינה לצד מדינה, ויהיה שלום שיטיב עם הפלסטינים ועם היהודים. למרות המדיניות הגזענית שלך, תעוף, תעוף מהפוליטיקה, תשחרר את שני העמים, תשחרר את שני העמים, תשחרר את שני העמים ממך, תשחרר את שני העמים ממך אתה. חברת הכנסת מרב מיכאלי. חברת הכנסת מרב מיכאלי נמצאת איתנו? לא נמצאת. חבר הכנסת אלמוג כהן. חבר הכנסת אלמוג כהן, תודה רבה. אנחנו עוברים להצבעה, רבותיי. סיכום הממשלה. השר